אז חשבנו שבמהלך הלילה נשמע או נראה איזושהי תגובה, אולי אפילו בבהירות, כרגע שקט באופן יחסי, עד כמה הם נערכים לקראת איזושהי תגובה או מתקפה, או אפילו מלחמה? זאת שאלה טובה. אני חושב שכרגע לפחות יש אולי מעט מאוד אנשים במערכת הביטחון ובדרג המדיני שיודעים לענות על השאלה הזו. בעצם הקבינט אתמול מתכנס, שומע ממערכת הביטחון על אותן אופציות שניתנות להגיב על הטבח הזה במג'דל שמס, ובסופו של דיון מתקבלת החלטה להסמיך את ראש הממשלה ואת שר הביטחון לאשר את הפעולה כשתתקבל החלטה לבצע איזושהי פעולה. אתמול מנינו את ארבעת האופציות במהדורה. הראשונה הייתה יציאה למלחמה באופן מיידי. האופציה השנייה הייתה לתת איזושהי מכה קשה, כואבת לנסראללה, שתוביל איזושהי תגובה, אבל כנראה לא ברף של מלחמה. האופציה השלישית הייתה לתת איזושהי תגובה רפה, לא משהו שלא ראינו עד היום. ואופציה הרביעית והאחרונה היא להמתין ולקבל את ההחלטה בפרק זמן מאוחר יותר, לעשות בעצם מה שעושים לנו. כשתקפנו בדמשק חיכינו לתגובה מאיראן, כשתקפנו וחיסלנו לנסראללה בכירים לקח לו בין 24 ל-48 שעות להגיב, וכרגע לפחות ישראל נותנת לראש הממשלה ושר הביטחון בעצם את הסמכות לקבל את ההחלטה מתי זה יקרה ומה יקרה. ובאופן קצת מוזר, מעוז בעצם אותו אסון, הצפון מקבלת כמעט 48 שעות. היום אנחנו כבר היום השני הכי שקטות מאז תחילת המלחמה. חילופי האש בעצם נפסקים לחלוטין בפועל, למעט אותה תגובה, לא תגובה, תקיפה, כמה שעות לאחר מכן בלבנון, לא ראינו שום דבר במרחב הצפון. אבל זה שקט מתוח, טל, זה לא יישאר כך. ישראל תגיב, ולהבנתי גם היא תגיב באיזושהי עוצמה, במתן מכה לאיזושהי מטרה מאוד מאוד משמעותית שבכלל הוא יחטוף מכה על הדבר הזה. האם זה אומר שאנחנו בדרך למלחמה בצפון? אני לא יודע. מה שאני כן יודע לומר זה שלאט לאט גורמי ביטחון בעיקר מקררים את הלהבות, מצננים את העוצמות, ואני חושב שהם עושים טעות איומה. אני חושב שישראל כבר הייתה צריכה להגיב, ישראל הייתה צריכה לתת מכה קשה לבנון, גם אם זה אומר שהיינו צריכים להתחיל במלחמה. אני חושב שאנחנו עושים כאן טעות. מה זה אומר, נועם, בהתאם למה שאתה שומע, מה זה אומר מצננים את הלהבות או מנסים להוריד את המתיחות? תנסה לפרט על סמך מה אתה אומר את הדברים האלה. אחד, על סמך מה שאני שומע ממקורות שאני מדבר איתם, ושתיים, על סמך מה שאני רואה וקורא מהקולגות שלי שמתודרכים גם הם כנראה על, אותם, על ידי אותם גורמים. בגדול אני אגיד את זה כך, גם הצבא וגם משרד שר הביטחון וגם הדרג המדיני, אני פחות מדבר עם הדרג המדיני הזה, אני לא כך יודע לומר מה עמדתם, אומרים בצורה ברורה, זה לא יהיה משהו שאנחנו לא הולכים למלחמה. אנחנו הולכים לתת מכה קשה לנסראללה. עכשיו אני שם את המילה מכה קשה במרכאות, כי אני שומע כבר 9 חודשים על מכות קשות ולא באמת רואה אותן, אז אני שם את זה במרכאות כמובן, כי אני לא יודע מה זה אומר מכה קשה. אני יודע להגיד לך כפרשן צבאי שמכה קשה זה אומר שתקפנו בבירות, ששיטחנו שטחים מסוימים בבירות ששייכים לחיזבאללה, מפקדות ששייכות לחיזבאללה, שיש שם גם בכירים שלהם, שבבירות יראו תמונות כמו שרואים בעזה. זאת מכה קשה תודעתית. אני מזכיר, כשתקפנו בתימן ראינו את הלהבות בוערות, ובחיל האוויר מאוד התגאו בלהבות הללו. זה מכה קשה. מכה קשה זה אומר לתקוף עכשיו מחסנים שיש בהם את אותם טילים, טילי פלק שנפלו במג'דל שמס והרגו במכה אחת 12 ילדים ותינוקות ופצעו כמעט 40. מכה קשה זה לתת עכשיו מכה על מחסנים של כתב"מים, אלו שמטרללים לנו את הצורה כבר חודשים ארוכים בצפון, שמטריפים את הצפון, שמשגעים. מכה קשה זה לתת טילים על מחסני טילי נומטט שהחריבו יישובים רבים בקו התפר, בקו הגבול עם לבנון. זאת מכה קשה.
לקחת את מארג המטרות האלה שמניתי, מבירות ועד מחסנים. זאת מכה קשה, שנסראללה יצטרך לשאול את עצמו דקה אחרי שהוא מבין מה הוא חטף, האם נכון לו להמשיך ולהסלים את האירוע הספציפי הזה, כי הוא מבין את המחיר. מתחת לזה בעיניי זו לא מכה קשה, אבל בואי נראה, אני לא יודע להגיד לך באמת מה המטרות שנבחרו ומתי הן יוצאו אל הפועל. אני יודע שזה יקרה, השאלה שלשאלת תיטל, מתי? כל רגע שזה לא קורה, זה לא טוב לנו. כן. זה מחליש אותנו, עד כמה זה פוגע לנו בהרתעה. זה משדר לא טוב לכולם. כן, אבל בינתיים אנחנו רואים שבמרחב האווירי מעל לבנון כרגע אין טיסות, הכל בוטל מחשש להתקפה ישראלית, ויכול להיות שהמתנה, לפחות בנקודת הזמן הנוכחית, היא המתנה שגורמת להם קצת להתבשל בינתיים ולחשוש. אולי זה כן במידה מסוימת מגביר את ההרתעה, ואני רוצה לשאול אותך על דברים שאמר שר הביטחון גלנט, שאומר יש להיערך לכל ההתפתחויות. מה זה בדיוק אומר ולמה מכוון שר הביטחון? אני חושב שהוא הולך בין הטיפות, הוא לא באמת אומר מה אנחנו עושים. להערך לכל האפשרויות זה אומר שצריך לקחת בחשבון שגם תקיפה ישראלית, כמו התקיפה החסרת, באמת חסרת רסן הזאת של חיזבאללה, גם תקיפה ישראלית יכולה בצורה כזו או אחרת לייצר תוצאות שלא בטוח שהתכוונו אליהם. למשל, אם אנחנו עכשיו הולכים לתקוף מחסן של טילים, אוקיי? כמו שתיארתי קודם לכן, טילי נוטט למשל, והאפקט של המחסן הזה מייצר פיצוצי משנה שגורמים עכשיו להרס סביבתי ולהרג של מאות לבנונים. זה אירוע שיכול כמובן להביא את נסראללה לתגובה על תגובה, ובעצם זה מה שאנחנו קוראים לו אסקלציה. אירוע שגורר אירועים ומייצר תוצאה שלא התכוונת אליה. בצד הלבנוני אני לא בטוח שיש כזה דבר. בצד הישראלי בוודאי יש תרחישים ותגובות, וכשרוצים לייצר איזושהי מתקפה אז מסתכלים גם על האפקט שלה. שר הביטחון גלנט בא ואומר צריך להיערך לכל תרחיש, כלומר אנחנו כרגע יושבים ודנים על כל התרחישים האפשריים, מלהגיב איזושהי תגובה נקודתית ועד לתת תגובה קשה ומשמעותית. ואני חושב שהיממה האחרונה טל לא התירה מקום לספק. כן. לא שמעתי אפילו לא קול אחד, סליחה, שמעתי שני קולות של שני אלופים במילואים בערוץ אחר, ידלין ועוד ישראל זיו אחד, שאמרו שמדברים על כניעה, כמובן. בדיוק, כן. שמדברים על כניעה מוחלטת, למעט שני הקולות הללו. לא זוכר ששמעתי איזשהו קול אחר בכל המרחב הזה שנקרא מדינת ישראל וגם קצת מחוצה לו, שלא עומד בקונצנזוס שצריך לתת מכה קשה לבנון, גם על מדינת לבנון, חוץ מהשניים הללו. אני הייתי מציע לבטל את באמת את הדבר המגוחך הזה, ואני חושב שהקונצנזוס הזה נשמע היטב אתמול גם בישיבת הקבינט. גם הממשלה שומעת אותה, גם שרים וחברי כנסת בממשלה מתבטאים בצורה הזו. גם בצבא אני שומע קולות שאין ברירה, בעיקר בדרג הטקטי, עזבי את הדרג הפיקודי שאיבד את זה לגמרי כבר מזמן. אני שומע את המפקדים הבכירים בצה"ל מדברים על קולות של די, זה הזמן להסיר את הכפפות. אני אגיד עוד משפט אחד שהוא קשה. אני לאורך כל המלחמה, היה לי קשה מאוד להגיד את זה, שבסופו של דבר המלחמה תיפתח כשנחטוף מכה קשה, כמו המכה שחטפנו בשבת במג'דל שמס. אוי ואבוי לה למדינת ישראל אם המחיר של התגובה הקשה הוא מעל 12 ילדים. אוי ואבוי לה למדינת ישראל אם זה מה שהיא תשדר החוצה. זה מאוד מאוד מטריד. אם זה אומר שאנחנו צריכים לחטוף מכה יותר קשה אני מאוד מתחברת לדברים שלך. בעוצמה בלבנון, אז אנחנו באמת באמת כן. בבעיה מאוד מאוד כי גדולה. כי כשהשר גלנט נשאל מה יהיה הקו האדום, הוא אמר, אתם תדעו כשנתקוף בבהירות. כרגע לא תוקפים בבהירות, אז השאלה, בדיוק. מה זה הקו האדום של מדינת ישראל? 12 ילדים שנרצחים הם לא קו אדום? זה לא הזמן לתקוף בבהירות? אני חושבת שכל אזרח במדינת ישראל היום נושא עיניים לדרג המדיני, וכמובן גם לדרג הצבאי, אבל בעיקר לדרג המדיני, לראות מה ההחלטות שהתקבלו, והאם סוף סוף אנחנו נראה כאן מכה ניצחת אל מול חיזבאללה, כי יש לזה משמעות זירתית מאוד מאוד משמעותית. אני רוצה לשאול אותך בפרט, בכל הנוגע לנכס האסטרטגי שלנו, שהוא חיל האוויר, עד כמה לדעתך השתמשו בו הפעם? כי לפי מה שאתה אומר כרגע, לא הולכים לקראת איזושהי כניסה קרקעית, אבל כן, הנכס האסטרטגי הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. כמה נערכים שם לקראת איזושהי מתקפה ממה שידוע לך, מתקפה גם בבהירות? תראי, חיל האוויר, אני אשים רגע אחד בפרופורציות מה חיל האוויר עשה מאז תחילת המלחמה בלבנון, והתשובה היא כמעט כלום, ואני לא ממעיט בערך
5,000 או 6,000 תקיפות שחיל האוויר ירה בתוך לבנון. ולמה אני אומר את זה? כי אני מכיר את יכולות חיל האוויר הישראלי. חיל האוויר הישראלי יודע להטיל ביממה 3,000 חימושים. זה אומר לתקוף בערך 1,000 מטרות ביממה. אוקיי? זה קצב גבוה מאוד של מלחמה. חיל האוויר תקף מאז תחילת המלחמה בעשרה חודשים כמעט, 9.5 חודשים, משהו כמו 6,000 מטרות. משמעות הדבר היא שאנחנו מדברים על 18,000 הטלות של חימושים מאז תחילת המלחמה. אנחנו מדברים על 6 ימים. זאת העוצמה שחיל האוויר הפעיל בתשעה חודשים, 6 ימים עצימים. וואו. המשמעות היא שלא השתמשו בחיל האוויר באחוז אחד מהיכולות שלו. זה רק אומר מה קורה אם ישראל מחליטה לעלות ל10% מהיכולות של חיל האוויר, ל20% מהיכולות של חיל האוויר. לבנון באמת תחטוף מכה קשה, וזאת זה הסיפור. פה באמת אנחנו מדברים על הפרופורציות, זה הסיפור. חיל האוויר יודע מחר בבוקר למלא משימות שהדרג המדיני והדרג הצבאי יטיל עליו. אני לא חושב שחיל האוויר צריך ללכת על 100% ללבנון, כי אנחנו לא שם עדיין. אנחנו לא במלחמה של הטלת 3,000 חימושים על מדינת לבנון. אנחנו צריכים אבל להסביר ללבנון שיש לנו את היכולת הזו, ורק חיל האוויר יודע להסביר את זה הכי טוב, גם בלי לסכן חיילים עכשיו בשביל לתת תגובה. אנחנו צריכים לתת תגובה, נקודה. צריכים לתת מכה ללבנון כזו שבלבנון ירסנו את נסראללה, ולא חיל האוויר ירסן את נסראללה, אלא שתושבי לבנון יגידו לנסראללה, דיר בלק, לא רוצים להפוך להיות עזה, אנחנו לא רוצים להפוך להיות מחנה פליטים אחד גדול. מדינת לבנון, בניגוד לרצועת עזה, כבר נמצאת בקריסה. לשקם מדינה גדולה כמו לבנון זה לא אותו דבר כמו לשקם רצועה עם 2 מיליון עזתים. זה שני עולמות שונים לגמרי. האפקט של הרס בלבנון הוא פי 10 יותר גדול מאפקט ההרס ברצועת עזה, כי לבנון זו מדינה עם תשתיות. ולכן אני לא מצליח להבין גם את ההחלטה של קצינים במטה הכללי לבלום את הדרג המדיני מלאשר תקיפות של מתקלים אסטרטגיים במדינת לבנון. יש לנו את הכלים להרתיע ולהכריע. כל מה שאנחנו צריכים זה שני דברים. אחד, אומץ, ושתיים, לקבל את ההחלטה. זה הזמן. אין זמן אחר. זה זמן. מנהיגות לא נמדדת בין לבחור בין טוב לטוב. מנהיגות אמיתית נמדדת בלבחון בין רע לגרוע. זה הזמן עכשיו להחליט איפה אנחנו רוצים להיות במזרח התיכון. המדינה שמכתיבה את הקצב, המדינה שמרתיעה את האויבים שלה, או המדינה שממשיכה כל הזמן להיגרר אחרי.